הרמב״ם אומר באיגרת תימן שמאז שהקדוש נתן תורה לישראל אומות העולם נלחמים נגדנו ונגד התורה בשתי דרכים. יש דרך אחת של זרוע וחרב, יש דרך אחת של חכמי אומות העולם בטענות פילוסופיות הגיוניות, ויש לנו הבטחה אלוקית, כך נותנים להם ליהודי תימן לחזק אמונתם, ששתי הדרכים לא יצליחו, כי כך אמר ישעיהו הנביא, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום תחת המשפט תרשי. כל הטענות, אומר הקדוש אני אפילו, כל הטענות נגד אמונה, אין לכם מה לדאוג, אם לא תעזרית למאמר. הרמב״ם לא תאר לעצמו, ולא רק הרמב״ם, גם מניח שגם ישרנו ולא חשב, שיהיה מצב שלא שאין תשובות לקדושות, לא ייתכן שתהיינה תשובות. הקדושות הן כל גדולות, ששום תשובה בלתי אפשרי. כפי שהזכיר כאן מקודם, אלי ויזל, שום דבר שבעולם לא יכול להצדיק את מאות אלפי ילדים שנהרגו שנשרפו. שום דבר שבעולם. לא מדינת ישראל, לא משיח, לא כל ישראל יחזרו בתשובה, שום דבר שבעולם. לפי שכלי אין שום דבר יכול להצדיק. ויהודים מאמינים. הרמב״ם אומר תהיה תשובה על כל שאלה, הקושיה הזאת אין תשובה. ואני רוצה שהרמב״ם ידע שאנחנו חווינו קושיות כאלה שאין עליהן שום תשובה. אלה שמנסים לתרץ ליישב קושיות, אז כמובן עקרונית אנחנו פוסלים אותם. ואני שמח שהוא בדעתי פרופסור אלי ויזל. אבל יש גם דרך אחרת של הדחקת השואה. הרי כשמדברים הסתרת פנים, מה זה הסתרת פנים? הקדוש ברוך הוא לא רואה כשיש הסתרת פנים. אדם יכול מסתיר פניו לא רואה, אבל הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו, אז עדיין הוא רואה. רק אומר, אני לא אשגיח עליך. ואם הוא רואה, אז אנחנו אומרים יחד עם חבקוק הנביא, טהור עיניי נראות רב, עמית אדם עבור תוכל. למה אתה מתבוגדים? תחליש במעלה רשע צדיק ממנו. הנושא כל כך כבד שקשה להתמודד. אני אומר רק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסתכל על בניך. עדיין ממשיכים להתפלל, תאמינו לי, ימים נוראים אלה. היה לי בעיות להגיד, אהבת אותנו ורצית מה. ואמרתי, ואני ממשיך לומר. אומר, בוא נשאל, מיליון יהודים אומרים, אהבת אותנו, רצית בנו. לכן הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא גם כן יצא בנו. תודה רבה.